רואים אותי? רואים אותי סוף סוף? יופי, נראה לי שאני שידור חי בשעה טובה. סוף סוף הרשת עובדת והכל... אז בשעה טובה הצלחנו להשיג קו ואני יכולה להתחיל את השידור. ברוכים הבאים כולם לסיכום האנרגטי. הערב אנחנו ב-11/11/2020. זהו תאריך די מיוחד, כי התאריך 11 פעמיים הוא תאריך של מאסטרינג, של מאסטרים והתעלות למצב של מאסטריות. כל ההרצאות של פעם בחודש שאני נותנת לכולם. היום נושא השיחה הוא על חרדות ועל דיכאון והגישה הטיפולית וההסתכלות של זה מהכיוון של השיקום האנרגטי. אז לכל האנשים החדשים שעדיין לא פגשו בי ולא מכירים אותי, אני אסנת שטיינברג, אני פיזיותרפיסטית 40 שנה בהתמחות בטיפולים של כאבים בעיקר, ושיקום מבני ושיקום רוחני. אני גם אוסטאופתית, מטפלת אנרגטית 35 שנה, וגם מתקשרת את הבורא ומלאכי עליון. ומשם הגיע השיקום האנרגטי כדרך טיפולית בשיטת הבורא. והיום בנושא השיעור וההרצאה אנחנו מדברים על חרדות ועל דיכאון, כשהנושא הראשוני שאנחנו נדבר עליו זה הנושא של חרדות, כי הוא פחות חמור, אמנם הוא מאוד מציק, אבל הוא פחות מזיק מאשר בעיות של דיכאון. שיקום אנרגטי לאלה מכם שעדיין לא התנסו בזה או לא שמעו על זה, זה רפואה רוחנית רב-תחומית, וזה דרך טיפולית אנרגטית בכל צורות הפציעה האנרגטיות, בכל הזמנים, בכל הרבדים הנשמתיים, עם כוחות אלוהים, בתיווך של המטפל. אז הערב נדבר קודם כל על החרדות. אז חרדה היא למעשה תחושת פחד לא מוגדר, והיא מתארת תחושה של מגוון של פחדים בעוצמות ודרגות שונות, גם בתודעה וגם בתחושה הגופנית. ולמעשה חרדה זו הגדרה של תחושה וזו הגדרה רפואית, אבל זו לא הגדרה של שיקום אנרגטי. החרדה מכילה המון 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 גורמים וסיבות וגם תופעות, ולכן הרבה פעמים אנשים מאוד מתבלבלים בין זה לבין כל מיני מצבים אחרים. ברפואה רגילה בדרך כלל נותנים הגדרה לבעיה לפי התיאור של התחושה שלה, כמו כאבי ראש או כאבי גב, או לפי ההגבלה שלה, כתף קפואה, עיוורון, קרסול נקוע וכדומה, או לפי הגורמים שיוצרים אותה, או לפי מי שהגדיר אותה כדיאגנוזה. אבל בשיקום האנרגטי אנחנו לא מגדירים מחלה כמו רופא, אלא מסתכלים על כל הגורמים והסיבות שמביאים לסימפטומים שיוצרים את אוסף הבעיות שמוגדרים כחרדה. לכן אנחנו מחפשים תמיד את הגורם או הגורמים והסיבות שיוצרים את המצב ומטפלים בהם משורשם.
אז במקרים רבים המטופלים למעשה מקבלים טיפול לסימפטומים של הבעיה שהם תוצאה של כל הסיבות, ואז הטיפול הוא חלקי, כי הוא לא מטפל בגורמים של הבעיה, אלא זה מטפל בתוצאות של הבעיה, ולא תמיד מגיעים לסיום של התהליך ולריפוי שלם. והמטרה בשיקום אנרגטי זה לשקם את כל המערכת הרוחנית ולהוציא את כל הגורמים והסיבות משורשם. הנושא של חרדות הוא נושא מאוד רחב, כי הגורמים רבים והתופעות של החרדות גם כן רבות, והגורמים שיוצרים חרדות הם בעיקר מתחילים מתשתיות היסטוריות. כלומר, שאנחנו מחפשים מבחינת השיקום האנרגטי היכן נמצאת הבעיה במערכת הרוחנית. כדי לדעת מהי המערכת הרוחנית, אנחנו למעשה בודקים את הנפש, שהיא החלק הפנימי ביותר בהילה, את הרוח שנמצאת מסביבה, נשמה, של חלק הרוחני של הנשמה, חיה, זה החלק המנטלי של הנשמה, the mind, השכל, ויחידה, שזה החלק הרוחני של הנשמה, לא החלק המנטלי שלה, ומעבר לכך גם החלק של הנשמה האלוהית והאלוהות הנשמתית בעולמות הגבוהים יותר. כשאנחנו מוצאים היכן הבעיה העיקרית או עיקר הבעיות, אנחנו גם בודקים ממתי המצב קיים. כלומר, איזה מקום ברצף ההיסטורי מרגע בריאת הנשמה ועד עכשיו, עיקר הסיבה שבגללה האדם סובל מהחרדות שאיתנו מגיע לטיפול. אז לכן אנחנו בודקים ממתי הבעיה קיימת, האם היא קיימת מהעידנים הקדומים, האם היא קיימת משיעורי נשמה ופצעי נשמה קרדינליים, האם היא קיימת מאירועים קרמטיים, האם היא קיימת מגלגולים שמאוד קרובים לחיים האלה ועדיין טריים ומשפיעים, האם זה קיים מבעיה של השושלת, חמשת הדורות הקודמים לאדם, משני הצדדים של האב והאם, האם זה קשור למשפחה עצמה, או לאדם עצמו, לפני תקופת ההפריה, כשהוא נכנס לשושלת, בזמן ההיריון, בזמן הלידה, בזמן התינוקות, הילדות, הנעורים והבגרות, וכשאנחנו מוצאים את התקופות העיקריות ששם התחילה החרדה, שהיא נמצאת במערכת הרוחנית איכן שהוא, אנחנו צריכים למצוא מה סוג הפגיעה שיצר את החרדה. כלומר, לא רק איפה הפגיעה בציר הזמן, אלא מה סוג הפגיעה. ולכן אנחנו מחפשים בהגדרה של השיקום האנרגטי צורות פציעה שונות שהן שכיחות גם בחיים האלה וגם מגלגולי עבר, ויש דרגות פציעה וסוגי פציעה שונים. כשיש לנו פציעה של המבנה האנרגטי, זה יכול לגרום לתחושת חרדה, כי הנשמה נקרעת, וזה יכול להיות מצב שהגוף הנשמתי או הנפשי או הרוחני נקרע, וזה יכול להיות מצב שהשדה נקרע, ואז האדם מרגיש את זה, וכשיש קרעים או מהצמדויות או מחדירות של אנשים למרחב מהצמדות או מטראומה או מאלימות או מכל מצב שלא יהיה, תאונה, מצב מלחמתי וכדומה, או מצב איום, כשהשדות או הגופים הרוחניים נקרעים, יש כאבים, חולשה מאוד גדולה, רעד פנימי
או רעד בכלל, לא ניתן לשליטה, כי זו המערכת הרוחנית. ויש גם תחושה מאוד חזקה של חולשה ועייפות, קושי לישון, כי המערכת האנרגטית כל הזמן רועדת ומאבדת אנרגיה. ואם יש מצב של קריסה של השדות הרוחניים, אז יש גם כאבים בגוף ושינויים בתחושה הפנימית וחוסר יכולת תפקוד מנטלי רגיל או רגשי. וזה מצב של פגיעה מבנית. עכשיו, כשיש פצע בגוף הפיזי, נכנסים חיידקים ואנחנו תמיד עושים חיטוי של הפצע וסגירה שלו. אבל אם אין הגדרה שיש פציעה אנרגטית, איך מטפלים בזה? ואיפה מוצאים את זה? אז צריך כמובן למצוא באיזה רובד הפציעה האנרגטית מצד אחד. ומצד שני, צריך גם לוודא שאין זיהום רוחני. וזיהום רוחני בשיקום אנרגטי ובעוד שיטות טיפול נוספות, מוגדר כאשר מזיקים רוחניים מכל מיני סוגים חודרים לאזור הפצוע, או נצמדים לשדות מאנשים או מהמרחב, או מכל מיני סיבות, ונמצאים על המערכת, או חודרים לתוך המערכת, או לתוך הגוף, לתוך צינור האור הפנימי, על אזורים שונים בגוף, על השדות, בתוך הצינור העליון והתחתון, וכשהמזיקים הללו נמצאים באזורים האלה, ומתיישבים שם, תחושת החרדה מתעצמת מאוד, כי אלו הם בדרך כלל ישויות בתחום של חרדה, של פחד. משפחת ישויות, שהם כוחות רוחניים מהצד האפל, של הפחד, הם קבוצה שבהם יש ישויות חרדה, ובשפה העממית קוראים להם שדים. ויש להם מגדלים שונים והיררכיה וסוגים שונים. ישנם גם ישויות פחד, שכשהן נמצאות במערכת מרגישים פחד גם אם אין גורם חיצוני שמהווה גורם לפחד. כי הם יש להם תדר של פחד. יש פחד מאסון, יש ישויות אימה, שאז מרגישים ממש אימה. ויש ישויות של בלבול ויש ישויות של שיתוק. כשהמזיקים הללו נמצאים בתוך המערכת הרוחנית עליה, בתוך הפציעה, למעשה זה גורם לזיהום, זיהום רוחני. ואז יש תופעות פיזיות נוספות מעבר למצב התחושתי הרגשי או התודעתי של החרדה, שבאות לידי ביטוי פיזי ופיזיולוגי. ואנחנו רואים שהסימפטומים של ישויות פחד שחודרות לתוך המערכת הרוחנית, הם ישויות של חרדה שגורמות לגלי חום, הזעות, גירודים, בעיות של גזים במעיים, אבל לא רק ישויות חרדה, אלא גם ישויות של פחד מאסון ואימה. אם יש קרעים והרבה ישויות יושבות בפנים, יש תחושה של אי שקט קבוע, מין restlessness כזה, רעד בידיים, רעד במקומות שונים בגוף, יש תחושה של עצבנות קבועה, חוסר סבלנות, דופק מהיר, ודופק מהיר יכול להגיע גם כשיש אנשים נשאים בסביבה, לא רק שזה חודר למערכת של האדם הפגוע, אלא גם על אנשים במרחב. הזעות, כאבים נודדים, תלוי איפה ישויות יושבות, הן עוברות ממקום למקום, ועימם הכאבים נודדים, פעם בכתף ימין, פעם בכתף שמאל, פעם בראש, פעם במצח וכדומה, ואז הכאבים למעשה עוברים ממקום למקום. במקומות שהישויות יושבות בתוך פציעה באופן קבוע, יש כאב קבוע, ולאנשים רבים
קוראים לזה, נגיד, כאבי ראש, כאבי כתפיים, וגם פיברומיאלגיה, שלמעשה חלק מהתופעות הם סטרס וחרדות, ופציעה אנרגטית וכניסה של מזיקים לתוך הפציעות בגופים הרוחניים. יש גם, כשיש עומס של גדול של מזיקים וקריסה של שדות, תחושות של תעוקה, של הפרעות שינה, כי הנשמה מקובעת, היא לא יכולה לצאת לעולמות העליונים בזמן השינה, להיטען ולעלות לעולמות אור עליון ואור אינסוף, והיא לא יכולה להתחזק, היא נשארת בגוף, ואז אין הרדמות, ויש הפרעות שינה, הרדמות, רצף שינה, התעוררויות מוקדמות, או אפילו חלומות מסוייתים. יש קשיי ריכוז וקשיי חשיבה, יש מצבים של תחושה של קיבוצים, שאזור מאוד תפוס ומקובץ בגוף. ישנם תחושות של כיפאון, נוקשות. הרבה פעמים במערכת העיכול יש תחושה של בחילה, או תחושה של בולמוסי אכילה להבדיל. וכל התופעות האלה הם למעשה תופעות שקשורות לפציעה רוחנית וחדירה של ישויות מקבוצת הפחדים, שהן חרדות, פחד מאסון, אימה, וגם ישויות של בלבול או שיתוק, שהן דווקא מקבוצה אחרת. ואני ממליצה לכם לראות את הטבלה בספר שלי, שיקום אנרגטי, בעמוד 150, ושם מוסבר על כל סוגי המזיקים, כל התופעות שלהם וכל צורות הטיפול שבהם. והתופעות הללו, הפיזיות במערכת, כשיש מצב של חרדה, הרבה פעמים קוראים לזה התקפי חרדה, ואנשים מרגישים שאין להם שליטה על הגוף ועל המצב הנפשי והרוחני שלהם, וזה נכון, כי המערכת שלהם קרועה ונכנסו לשם אנרגיות שזה לא הם, והם לא יודעים איך להוציא את זה. הדרך שבשיקום האנרגטי אנחנו מתמודדים עם פריצה של מזיקים מהסוג הזה, זה עם יסוד האש. להבת כתר הבורא מכילה את כל הגוונים והסוגים והצבעים של הלהבות. ולגבי מזיקים מסוג הפחדים, הלהבה הכחולה היא הלהבה הכי יעילה להוצאה של מזיקים וזיהומים רוחניים מסוג של פחדים. כמובן שכל סוגי הלהבות עוזרים, והם עוזרים להוציא אותם. אנחנו גם נעזרים בחרב הבורא, שפשוט מוציאה אותם, ננעצת ומוציאה אותם מחוץ למערכת, ויכולה לנקות ולטהר באורות אלוהים את אזורי הפציעה, להרים את השדות ולשטוף ולנקות את כל המערכת. כשיש סוגים שונים של ישויות ומזיקים גדולים יותר, אנחנו נעזרים בבורא ובמלאכים להוציא אותה, ואנחנו פשוט מבקשים שיוציא אותה מתוכנו. אנחנו תמיד משתמשים בשיקום האנרגטי בכלים ממקור אלוהי. כלומר שהמטפל עצמו לא עושה את זה, אלא הכלים, יסודות הבריאה, הם והבורא והמלאכים, הם אלה שעושים את הטיפול בין המטופל והמקור הטיפול, המטפל הוא יותר מתווך ומזמן. אנחנו בשיקום אנרגטי מקודדים את ההגנות, ניקוי מרחב והחזרת חלקים, טיהור כולל, ניקוי כולל וריפוי כולל לאצבעות הידיים, כך שאנחנו יכולים לזמן את כל הכוחות והיסודות מיידית אל המטופל בזמן הטיפול, גם על ידי תנועת יד, התכוונות או אמירה. הטיפול, כשמוציאים את כל המזיקים, מאפשר ניקוי וסגירה של כל הפציעות, והחזרה של המבנה של הגופים הרוחניים הפגועים למבנה תקין, ואז אפשר להטעין את הגופים באורות אלוהים ותמצית אור החיים של הבורא, שזה אור נוזלי. וגם
ניתן להתחיל לטפל בתודעות שיושבות על המערכת או בתוך המערכת של תודעות של פחד. וההוצאה של התודעות של אמונות, מחשבות או רגשות שנושאי תכנים שמאפשרים פחד מנוקים אחרי שהמערכת חוזרת למבנה תקין, ואז אפשר להוציא את זה בקלות עם הכוחות והאורות ויסודות הבריאה, וזה פשוט מוציא הכל החוצה. כשאנחנו מתייחסים לחרדה, אנחנו מתייחסים אליה כמגוון תופעות, לא רק רגש של חרדה, ואנחנו גם מתייחסים למקור שממנו זה מגיע, כי אנשים רבים מקבלים חרדות מהמרחב שסביבם, או בעברם, מגלגולים קודמים, מכל מיני דרגות ועוצמות, או מהשושלת, שזה חמישה דורות קודמים, או מההורים, או מהמטפלים, או מהמורים, או מהמרחב החברתי, ילדים חברים, או מהמדיה, או מכל מיני אנשי חינוך, או אנשים בעמדת סמכות, שאנשים מקבלים מהם את התודעות שלהם ומפנימים אותם, וגם את המזיקים אם הם נשאים. ואז כשיש הצמדות של אדם לאדם, זה יכול לעבור, זה יכול גם לפצוע. ואנחנו תמיד קודם כל מפנים את האנשים הצמודים על אותו אדם, כדי שהוא יהיה נטו רק הוא. ואז אפשר באמת לפנות הכל. אנחנו מפנים את זה מכל תקופות החיים, לפני החיים האלה וגם בחיים האלה. ברגע שהמערכות של התודעה מתפנות, של האנרגיות שהתגבשו בגופים האנרגטיים מתפנות, המזיקים מתפנו, המבנה חוזר לתפקוד, אז אפשר לעשות אימון והכנה של האדם לחזור לחיים יותר שלמים, ולהתחיל להיות יותר פעיל בדברים שהוא נמנע בעבר בגלל הפחדים. הטיפול בתרופות כשיש חרדות, גם בתרופות מהרפואה המשלימה וגם מהרפואה הקונבנציונלית, מאוד עוזרות לאזן ביוכימית את התגובה של הגוף לריאקציה מהחרדות במערכת הרוחנית. כי המערכת הרוחנית יוצרת תפקוד כימי, ביוכימי, נוירולוגי ונוירוכימי כתוצאה מהחוויה של החרדה והפציעה במערכת הרוחנית. אז הטיפול התרופתי מאוד עוזר להרגשה ולאיזון הכימי, אבל הוא לא פותר את הבעיה ואת המקור הרוחני שמשם מגיעה החרדה. ואני רוצה להגיד שיש גם נושאי חרדה שנובעים מחיידקי עיכול ומרעלים של חיידקי עיכול, והם לאו דווקא מהמערכת הרוחנית, שיוצרים כימיה בגוף של חרדות, ואנשים מגיבים לזה, וצריך גם להביא את זה בחשבון לאלו מכם שעוסקים בתזונה וברפואה משלימה אחרת. תמיד הטיפול האנרגטי, לא רק שיקום אנרגטי, הוא עוזר לפנות את האנרגיות, וככל שהמערכת הרוחנית מנוקה בכל רבדיה ובכל הזמנים, כך יש פחות ופחות גורמים יוצרי חרדות ויכולת ההחלמה מתגברת. אז הצורות שמשאירות חרדה לתקופה ארוכה וחוסר יכולת שיקום זה התנתקות פנימית. כשהגוף האנרגטי נופל מתחת לשדה וגורם לקריסה פנימית או לנפילה לבור שחור, ואני אראה לכם את הציור בספר של קריסה פנימית. זה נראה כך, אראה לכם בספר, זה נראה כך. כשיש נתק מהצינור העליון, השדה קורס
והגוף הרוחני נופל מתחת לשדה. ואז האדם נשאר תקוע במצב הזה ואינו יכול להחלים את עצמו או להוציא את עצמו מהמצב הזה, ואז באמת צריך שיקום מבני ותודעתי כדי להוציא אותו מהמצב הזה. דרך נוספת של פגיעה, שלא, אדם מאוד מאוד קשה לו להחלים את עצמו ממצב של חרדה, זה מצב של נפילה לבורות שחורים, שזה רבדים או עולמות רוחניים נמוכים. והציור בספר נראה כך, כבר שזה מספיק ברור לכם, ורואים את האדם שנמצא פה, כבר שזה ברור, ובחיים האלה בעולמות האור הוא נופל לממד נמוך, או מגלגול אחר הוא נמצא בממד יותר נמוך, והוא לא יכול לחזור לשלמות על הנשמה שנמצאת על האדמה או בחיים האלה. וזה מצב של טראומה של אדם לא יכול בעצמו לתקן. מי שעושה שיקום אנרגטי צריך להביא את זה בחשבון ולהחזיר, לנקות ולהוציא את הגופים האלה ולהחזיר אותם לשלמות עבור אותו אדם. וזה מאוד חשוב לתקן את המצבים האלה. זה מוסבר בספר שלי, בספר שיקום אנרגטי, כדי לעזור לאנשים להשתקם ולצאת מהתקיעות הזאת שהיא יכולה למשך שנים רבות אם לא מתקנים את זה. וזה לא מתוקן על ידי תרופות או טיפול גופני כמו דיקור או מסאז', כי זה משהו רוחני גבוה יותר שנעלם וניתק. אז לגבי הנושא של טיפול בחרדות, אני רוצה לתת לכם איזשהו נוהל ותהליך שתעשו עם עצמכם עכשיו, תהליך קצר, תהליך קל, שאני אנחה אתכם, ואתם יכולים לעשות אותו כמודל קצר וממוקד לשחרור פחדים או חרדות בכל רגע נתון. כמובן שאלה שיש להם בעיות יותר מורכבות יצטרכו טיפול קצת יותר מסיבי, אבל המודל הוא זהה. אז קודם כל תחשבו כל אחד מכם על איזושהי חרדה או פחד שאתם מכירים, שאתם יודעים עליו, שאתם רוצים לשחרר אותו. ואם אתם יודעים גם את המקור של החרדה, זה עוזר יותר להבין את הגורם ואת הסיבה ואיך אפשר להתגבר עליה. וכדי לשחרר את המזיקים שמחזיקים את האנרגיה של הפחד והחרדה, אנחנו מזמנים מהבורא, בורא עולם, את הלהבה הכחולה ולהבת כתר הבורא. ואנחנו אומרים אני ושמכם. מזמן את להבת כתר הבורא הכחולה להוצאת חרדות, פחדים ומזיקים. ואתם מדמיינים או מקבלים בעיני רוחכם שהלהבה הכחולה יורדת ועוטפת אתכם מסביב ועולה דרך השדות ויוצאת דרך הצינור, ואיתה היא מוציאה את כל המזיקים הקשורים לחרדות ופחדים. אחרי כן אתם עושים הצהרת שחרור נושא הפחד, ואתם אומרים תמיד בהצהרה אני ואת שמכם. אז אתם אומרים אני ואת שמכם, את השם ואת שם האם או את שם המשפחה, משחרר, מוותר, מרפא מהחרדה והפחד של, תגידו את שם נושא הפחד, ומבקש מהנשמה שלי, מהבורא ומהמלאכים, כל יסודות הבריאה, להסיר הכל עכשיו. ותנשמו עמוק את אורות אלוהים לתוככם, ותנשפו את הפחד החוצה.
כשהלהבה מפנה הכל, ואתם מסכימים ונותנים הוראה לפחד לצאת, האנרגיה יוצאת. המילה היא ההפעלה. ואתם אומרים לכל המזיקים, אם יש בכם כאלו, אני מבקש את הבורא והנשמה שלי להוציא את כל המזיקים, ישויות, חרדה, פחד, פחד מאסון, אימה, שיתוק, בלבול, מכל המערכת הרוחנית הכוללת שלי עכשיו. בכל הזמנים, בכל המרחבים, בכל הרבדים, ואני מורה ומצווה על כל המזיקים, צאו בציווי, צאו, צאו, חזרו אל הבורא, תפקידכם הסתיים, אין לכם רשות, זכות או סמכות להיות במרחב שלי ולפגוע בי. מעכשיו הכל ביניכם ובין בורא עולם. אתם חייבים לצאת עכשיו. אתם הם, היא האוטוריטה, הסמכות על כל המרחב הרוחני שלכם. אתם האחראים על השלמות של הנשמה. לכן אתם נותנים בהוראה מפורשת, גם בקשת ניקוי וטיהור, עם להבת כתר הבורא, בעיקר הכחולה, אבל בכל הצבעים, יסודות הבריאה, יסודות הבריאה הם כוח החיים, שמגיע כרוח אור החיים של הבורא, להבת כתר הבורא, מהבריאה אליהם, שהם יסוד המים, יעלומי אור הקודש, שהם יסוד האדמה, ורוח אור הקודש, שהיא יסוד האוויר. והם עוברים דרך המערכת, מזכחים ומנקים אותה. ואתם שולחים את כל המזיקים אל הבורא לשיבוץ מחדש. אחרי שאתם ציוויתם והוריתם לכל הזיהום הרוחני לצאת, ושחררתם את המטען הרגשי של החרדות, זה הזמן לקרוא לחלקי הנשמה שעבדו לכם לחזור, כדי להחזיר את השלמות המבנית לגופים הרוחניים שלכם. ואתם אומרים כך, אני והשם שלכם קורא לכל חלקי הנשמה שלי לחזור אליי לנשמה שלמה עכשיו. ואני מבקש מהבורא והאורות הגנוזים של מלך מלכי המלכים לעשות פדיון חלקי נשמה ולהחזיר את כל חלקיי, לפדות אותם ולהחזירם אליי לנשמה אחת שלמה. אני רוצה אתכם ואני זקוק לכם עכשיו. ההצהרה הזו מפעילה את האורות הגנוזים שהן מהויות רוחניות שמביאה אור גנוז או שבעת הימים כחלופה לחלקי הנשמה שלכם שהם מוחזקים. והם מחזירים אותם אל הנשמה נקיים ובתדר של היום. ולכן זה מאפשר החזרה והחלמה לאזורים שבהם יש ריק שחלקי נשמה עבדו. ותמצית אור החיים של הבורא כאור נוזלי מאחה את כל השברים והקרעים. ואז כשכל הכוחות הרוחניים האלו מופעלים, אנחנו עושים הצהרה. אני מבקש החלמה ואיחוד ואיחוי של כל חלקי הנשמה שלי לנשמה אחת שלמה, וחיבור למודעות העכשווית שלי
הנכונה ביותר עכשיו. תודה, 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 כמובן. וזה עוזר מאוד לשחרר תבניות חרדה ופחדים מזיקים, ולרפא פציעות רוחניות שמאפשרות לחרדות להישאר במערכת. אני ממליצה לכם, כשאתם תקשיבו אולי שוב לשידור, לחזור על התהליך, כשאתם מונים או מגדירים פחד אחר, ועושים שוב את אותו תהליך על פחד אחר, וכך אתם יכולים לעשות רשימה של פחדים שונים או חרדות שאתם רוצים לשחרר, ובכך לעשות הצהרת ניקוי, טיהור, הוצאת מזיקים, שחרור תכנים, החזרת חלקי נשמה, איחוי והחזרת התודעה עכשווית בשלמות. זה לגבי הנושא של חרדות. ועכשיו אני רוצה לעבור לנושא של דיכאון. הנושא של דיכאון הוא בצורה מסוימת קצת דומה, אבל הרבה שונה. דיכאון הוא הגדרה של תחושה, תודעה ומצב רוחני ופיזי. ברפואה זוהי הגדרה מאוד רחבה של טווח של התנהגויות של דיכאון ותחושה של דיכאון בעוצמות שונות, והטיפול כמובן בהתאם לשלב ולחומרה ולמצב הנפשי והפיזי וההתנהגותי של המצב הזה, ובהתאם לכך הטיפול. בשיקום האנרגטי אנחנו לא מאבחנים מחלה או דיאגנוזה, אלא את המקור והגדרת הפציעות הרוחניות כאוסף של הרבה סוגי פציעות, שביחד יוצרים את ההגדרה שברפואה קוראים לה דיכאון. אז המטרה בשיקום אנרגטי הוא להסיר את כל הגורמים משורשם, להוציא זיהום רוחני, לתקן את כל הפציעות של המבנה, ולשנות את התודעות, ואז להחזיר את המערכת לתפקוד תודעתי ומבני תקין, ואז האדם יכול להשתקם. אז מבחינה תודעתית, דיכאון נוצר כשיש קונפליקט בין חוקי חיים מסוימים שיש לאדם, שלפיהם הוא חייב לחיות, ולפי ערכים שהם מנוגדים לחוקים. ולכן האדם לא יכול למצוא פתרון, והוא נמצא בקונפליקט מתמיד, וזה מכניס אותו לדיכאון. וסיבה נוספת לדיכאון היא מצבים של אובדן. זה יכול להיות אובדן של אנשים יקרים, אובדן של תפקוד, אובדן של נכסים, של כסף, של יכולות, של מצב חיים, אובדן מכל סוג שהוא, של זוגיות וכדומה. ומצב שבו האדם אינו רואה מוצא למצב הזה, ומאבד את המשמעות לקיום שלו. עכשיו, אדם מבחוץ רואה את המשמעות, אבל האדם שנמצא במצב הדיכאוני לא מצליח להתחבר למשמעות או לסיבה למה כן לחיות, כאשר המצב הזה קיים. ולכן הטיפול וההתייחסות של איך ניגשים לעזרה לאדם במצב כזה, היא קודם כל לבדוק איפה במערכת הרוחנית יש מצב שיוצר את הדיכאון הזה. ואז אנחנו מחפשים במערכת הרוחנית שבנויה מנפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, חיה מהמילה חיות, יחידה מהמילה ייחודיות, ואז גם נשמה אלוהית ואלוהות נשמתית בעולמות אורן סוף, שהם החלק של הנשמה העליונה. אנחנו בודקים איפה עיקר הדיכאון נמצא, או הרבדים העיקריים שתורמים למצב.
אנחנו גם מחפשים את מקור הבעיה על רצף הזמן. כלומר, אנחנו רוצים לראות אם הדיכאון מקורו היסטורי לפני החיים האלה בכלל, ויוצר מצב שבחיים האלה זה מתפרץ. בעידנים קדומים עוד לפני הגלגולים של הנשמה באנושות הזאת? האם זה שיעורי נשמה שבהם יש קונפליקטים ותוצר דיכאון? האם זה בקרמה של 5,000 הגלגולים שהאדם עובר בגלל השיעורים האלה? האם זה בגלגולים האחרונים לפני החיים האלה שהם עדיין טריים, שיש שם איזשהו מצב מאוד טראומטי שיוצר דיכאון? האם זה מהשושלת? 5 הדורות הקודמים לאדם? משני צידי המשפחה של ההורים, אב והאם? האם זה מתקופת ההיריון, הלידה, התינוקות, הילדות, הנעורים ותקופת החיים הבוגרת? מאיפה זה נובע? כי יש אנשים רבים שהם לא יודעים למה פתאום תוקף אותם דיכאון, ואין להם סיבה לכאורה בחיים שבשבילם הם צריכים להיות בדיכאון, והם לא יודעים לשאול את השאלה האם זה בכלל מתקופות קיום קודמות של הנשמה ועלה על פני השטח עכשיו מסיבות שונות. וצריך להביא את זה בחשבון. הגורמים לדיכאון בחיים האלה זה בדרך כלל טראומות ואובדנים או קונפליקטים שאין להם אפשרות תיקון או למציאת פתרון שאפשר לחיות איתו, וזה מביא לייאוש ולאובדן תקווה ומזה לדיכאון. ויש גם מצבים של פציעות והפרעות תפקוד שיכולות להביא לאנשים למצב של דיכאון בגלל אובדן התפקוד והחשיבות שלו לאותו אדם, או אובדן רכוש או כסף, או אובדן זוגיות, אובדן נישואים, אובדן אדם קרוב ואהוב וכדומה. זה יכול להביא לתחושת אובדן משמעות של חיים בלי אותו אדם. אז אנחנו מחפשים מעבר למציאת הרובד של איפה עיקר הבעיה או ברבדים, גם את רצף הזמן, ואנחנו מחפשים צורות פציעה שיכולות לגרום למצב דיכאוני, כמו כפי שהראיתי, נפילה לבור שחור, שזה ממד רוחני נמוך והתעקעות שם, או מצב שבו יש קרעים והצמדויות של מזיקים, ששוב זה יוצר זיהום רוחני, אבל הפעם בנושא של דיכאון זה סוג אחר של מזיקים. ובדיכאון אנחנו מוצאים שני סוגים עיקריים של מזיקים, שהם בעיקר ישויות, כן? מהצד האפל של הבריאה, ישויות מוות מסוגים שונים, אלוהויות מוות. אתם יודעים שבתקופות עבר של האנושות אנשים סגדו לכל מיני אלילים, אל החיים, אל הפריון, אל המוות, אל הגשם, אל המלחמה, אל המים וכדומה. ואלילים כאלה, אם הם צמודים על הנשמה, הם יכולים ליצור מצב מאוד קשה של רצון למות, כי הם תובעים מהנשמה להיות מצב של מוות. אז אלו הם אלוהיות מוות. יש גם מלאכים מהצד האפל של הבריאה, איך אומרים אלוהים ישמור, מלאכי מוות שיכולים לגרום לזה. ישויות טומאה, הם ישויות של שילוב של שטנים ומוות ביחד, זה סוג מסוים, אני לא רוצה להתעמק בזה עבורכם יותר מדי, לא נעים אפילו להזכיר את זה. ויש ישויות שקוראים להם יגון ואנחה, זה ישויות יותר מהסוג של השטנים, אבל הם ישויות של צער ואבל קבוע, של עצב עמוק, תחושה של יגון עמוקה שלא משתחררת. וזה נגרם על ידי מזיקים מהסוג הזה, קוראים להם יגון והנחה. וכמובן ישויות שיתוק, והם יוצרים את התופעות
של התחושה הזאת, גם אם אין רקע היסטורי ידוע, אם הם מצטברים על הנשמה, ותכף אני אסביר מאיפה הם מגיעים. זה יכול לגרום לדיכאון. וללא סיבה מובנת למה אני פתאום, פתאום אני מרגיש ככה, ואתה לא יודע למה. התחושות שהמזיקים האלה יוצרים, זה תופעות של חוויית דיכאון, דכדוך, אובדן תיאבון, תחושה של מוות פנימי, בחילות, ריק, אפתיה, התנתקות, ייאוש, אובדן משמעות קיום, ומין רצון להפסיק את הסבל הזה ולמות. והמזיקים האלה יוצרים את החוויה הזאת ואת התחושה הזאת, וזה לא רצון של הנשמה, של הנפש או הרוח, אלא של המזיקים האלה, וכשמנקים אותם זה עובר. לכן מאוד חשוב לנקות זיהום רוחני. המזיקים האלה יוצרים בגוף תופעות של זיהומים בקטריאליים, זיהומים כרוניים ומחלות קשות, שמאוד קשה להתגבר עליהם, כי הם לוקחים את כוח החיים ומדכאים את כוח החיים. אז האדם מרגיש את זה. עכשיו, מעבר לזיהומים הבקטריאליים, יכול להיות גם תחושה של עייפות מאוד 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 קשה וחוסר יכולת להרים את עצמך. ומעבר לכך, יש גם בעיה של תולעים במעיים, או תולעים באיברים בגוף, וזה מהמזיקים, מזיקי המוות האלה. וכשמסירים אותם, הגוף יכול להתגבר. המערכת הרוחנית יכולה להתגבר. לא נעים לדבר על הנושאים האלה, אבל כמו ברפואה, שיש רפואה של מחלות זיהומיות, ואז מנקים את כל החיידקים והווירוסים והבצילוסים וכל הסוגים של האמבות והחטאים למיניהם. ברוחניות צריך להבין שיש זיהום רוחני. צריך להוציא את זה, כדי שהנשמה תוכל להחלים והגוף יוכל להחלים איתה. ומה המקום שהמזיקים האלה נמצאים בשכיחות גבוהה ויכולים לעלות על האדם ולגרום לו להיות במצב כזה. אז המקומות השכיחים ביותר למזיקים מסוג כזה זה בתי חולים, בתי קברות. אנחנו מוצאים אותם לצערנו הרבה בבתי אבות או במקומות של מוות המוני, כמו שדות קרב, מקומות של התרסקות של מטוס עם מוות של הרבה אנשים וכדומה, אפשר למצוא את זה שם. ולכן אנשים שעובדים שם באופן קבוע צריכים לעבור ניקוי רוחני מדי פעם, כדי שזה לא יצטבר בכמות כזאת שיגרום להם לחולי או להחלשה של המערכת. יש גם מצב בבתי חולים, בתי קברות וניחום אבלים, שהישויות האלה נצמדות לאנשים, אבל גם בבתי חולים יש מצב של הצמדות של רוח תועה, ורוח תועה זה אדם שנפטר ולא עלה, בדרך כלל נשאר במצב של החולי, ואם הוא נצמד לאדם בריא, זה מייצר את החולי בגוף של האדם הבריא, והוא לא מבין מאיפה זה נובע. אבל הוא מרגיש פתאום אחרת, וזה מאוד שכיח בבתי חולים, כי שם אנשים הרבה פעמים נפטרים, ולא תמיד הם מצליחים לעשות עילוי, כי המזיקים מחזיקים אותם בממדים הנמוכים. ואז הם מחפשים מישהו לאחז בו, לעזר בו, כדי לסיים את מעגל החיים שלהם. וכשהם נצמדים, זה גורם להרגיש את החולי שלהם, או את הדיכאון, או את הייאוש, או את המחלה שהם נשאו, בגוף האדם הבריא, והוא מתחיל לקבל את הסימפטומים. לכן דברים כאלה צריך להביא בחשבון ולנקות אותם, ובשיקום אנרגטי אנחנו מאוד מקפידים לנקות את כל הזיהומים וההיצמדויות, כדי שהאדם יהיה נטו נקי הוא בעצמו. ואז כשמוציאים את המזיקים הרוחניים, אפשר לטפל בפציעות האנרגטיות ולהציר את כל ההיצמדויות, להרים את השדות, לתקן את הקרעים, להטעין את הנשמה באורות אלוהיים. עכשיו, הכוחות הרוחניים שהם מעיפים החוצה את כל כוחות המוות והמזיקים,
זה רוח אור החיים של הבורא, נשימת החיים של הבורא, תמצית אור החיים של הבורא, חרב הבורא. ואנחנו גם בשיקום אנרגטי משתמשים בכוחות של ברכות השחר, והברכה שמוציאה ישויות מוות מהנשמה היא הברכה, אני אגיד אותה למרות שעושים את זה בשחר, אבל אני אומרת את זה בהתכוונות של הוצאת מזיקים, שזה הסוד שבברכה הזו. והברכה היא ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר חבלי שינה מעיניי ותנומה מאפיי. והברכה הזו מוציאה את כוחות הצד האפל של המוות מהנשמה. דוד המלך אמר, חבלי מוות אפפוני, העירני פן אישן המוות. כלומר, הבקשה היא להוציא כוחות שגורמים לך לישון כמו מת, מכל המערכת הרוחנית. וכדי להוציא פחדים וחרדות, בברכות השחר, אני אשמח להזכיר את זה עכשיו, אולי צריך להזכיר את זה קודם, אבל אני אוסיף ואגיד שלהסרה של חרדות, אנחנו אומרים את ברכות השחר, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, זוקף כפופים, אלה שהתכווצו מרוב פחד. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, מתיר אסורים, אלו שהפחד אסר אותם וקלה אותם. ואנחנו אומרים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה, וזו ברכה שמעיפה את כל ההיררכיה של כל הכוחות הרוחניים של הצד השני בגבורה של הבורא, והם פשוט יוצאים ונלקחים מהנשמה כשאומרים את הברכה הזו. אז אני לא מנסה להחזיר אתכם בתשובה, אבל אני מסבירה לכם ש במקורות שלנו ישנם בקשות ואמירות שיש להם כוח להסיר מזיקים כאלה ולאפשר לנשמה להחלים על ידי ניקוי והוצאה של זיהומים רוחניים ומזהמים מהמערכת הרוחנית ומהגוף. אז הכוחות הרוחניים של רוח אור החיים של הבורא, שזה כוח של חיים שמגיע אך ורק מהבורא, לא משום מרחב רוחני אחר, לא מיקומים ולא ממלאכים ולא מאנשים, מהבורא עצמו מגיע כוח החיים של הבורא, והוא זה שמחיה את הנשמה ואיזו שמחיה את הגוף, וכשהיא יוצאת מהגוף אין חיים בגוף, היא מחיה ומפעילה את כל המערכת. לכן המערכת הרוחנית שלנו היא למעשה התוכנה שמפעילה את הגוף הפיזי. בנוסף לרוח אור החיים של הבורא שיורד כספירלה של כוח חיים, כרוח, ועוברת מבחוץ, שעוברת מבפנים דרך צינור האור המרכזי, ועולה דרך השדות החוצה, ומוציאה ישויות מוות וכוחות מוות מכל הסוגים. תמצית אור החיים של הבורא היא, הוא אור אלוהי נוזלי עם מי הבריאה העיליים המקודשים, יש בהם כוח חיים, כוח קדושה וחסד, עם אורות אלוהים מרפאים, מחטאים, מטהרים, מעודדים, מחזקים, מטהרים, מחטאים, וגם הורגי חיידקים. אז יש אורות אלוהים מסוימים שהורגים חיידקים ממש באופן ספציפי. זה כתוב בספר שלי בשיקום אנרגטי במידע על הכוחות שאנחנו מקודדים לידיים. יש גם כלי ריפוי כמו חרב הבורא, מטה הריפוי של הבורא, שהם כלים רוחניים שעוזרים להוציא מזיקים על, או מטעינים את המערכת או סוגרים ותופרים אותה כשהיא קרועה. אנחנו מלמדים את זה בקורסים של השיקום האנרגטי. אז כדי לעזור לנשמה להחלים ולצאת ממצב של דיכאון, אנחנו חייבים להוציא מזיקים, לתקן את המבנה ולתקן את התודעות שמאפשרות לאדם להסכים לא לחיות בגלל המצב. כי את המצב תמיד אפשר לשנות, וגם אי אפשר לשנות
יש לנו שם הסיבה למה היא פה ולמה היא רוצה לחיות פה, עכשיו. הקונפליקטים הפנימיים של אנשים הם בדרך כלל נרכשים על ידי חינוך ועל ידי חוקים שאנשים מקבלים על עצמם, שהם חוקים רוחניים או חוקים חברתיים וערכים, וכשאנחנו מצליחים ליצור איזון, שלמות ואמת ביניהם, הקונפליקט נעלם ואדם יכול לחזור לאיזון ולמצוא פתרון ולצאת מהקונפליקט הפנימי של חוקים מול ערכים, ולמצוא את הדרך שבה הוא יכול לחזור לחיים ולחיות עם המציאות, עם שינוי שהוא יכול לסבול אותו. עכשיו, כדי לדעת איך למצוא את הפרטים שתיארתי, אנחנו בדרך כלל משתמשים בגלאי אמת, שזהו כלי אנרגטי או של כוח שריר, בדיקת כוח שריר, או מטוטלת, או איפוף, או נפנוף, בדיקת קיר האמת, או תחושת הכתר באזור הראש של תשובות של כן ולא, לשאלות. ולפי זה אנחנו יכולים לדעת מה המצב, מתי זה קרה, איזה מזיקים, איזה רבדים פגועים, האם הכל יצא, האם הכל התפנה וכדומה. אז אנחנו יכולים בצורה כזו לדייק את הטיפול ולעזור בכל צורות הפציעה, בכל צורות הזיהום ובכל התכנים שאדם מכיל בתוכו. יש, כפי שאמרתי קודם, מצבים שבהם גורמי הדיכאון הם קרמטיים. כלומר, האדם אין לו זיכרון מה היה לו בגלגוליו הקודמים, אבל הנשמה מביאה על פני השטח מצב שבעבר היה מאוד קשה, ויש שם האנרגיה של צער וייאוש ודיכאון וכדומה. אבל אין לזה גירוי בחיים האלה, ואין לזה שום נקודת ממשק במציאות הארצית, והאדם פתאום מרגיש את זה, והוא לא יודע מאיפה זה בא. לכן המטפל צריך לבדוק ולראות שהסיבה היא לאו דווקא מהחיים האלה, אולי היא קשורה לשושלת, לאנרגיות שיורדות לאדם מהשושלת, או מגלגוליו הקודמים, ואז אפשר לטפל ולתקן את הגלגול, להוציא את המזיקים, לתקן את הפציעות והתודעות ההיסטוריות, וזה מתקן לאדם את התחושה בהווה. והתהליך שאנחנו משתמשים בו כדי לזרז ולהקל מאוד על תיקון של בעיות קשות הוא שימוש בספרי הנשמה. כולנו יודעים שבראש השנה תיכתבו ובצום יום כיפור תיכתמו. איפה תיכתבו ואיפה תיכתמו? כמובן בספרי הנשמה, ספר החיים. אז לנשמה יש 9 ספרים. הראשון זה ספר החיים ויש ספרים נוספים. ובספרים האלה יש תיעוד של כל ההיסטוריה הנשמתית, כל השיעורים וכל הקרמה של האדם. כשמוחקים מהספר את התיעוד, אפשר להסיר את זה בהנשמה, ואז אין רשות, זכות או סמכות לשום כוח לשמר את המצב כפי שהוא, ואז הריפוי הרבה יותר מהיר. וכשאנחנו רוצים לתקן מצבים קרמטיים עתיקים או בעיות בקנה מידה גדול, אנחנו מבקשים למחוק בספרי בתי הדין של מעלה, של ניהול הבריאה, את האישור שהמצב הזה יהיה קיים, או כוחות רוחניים מסוימים יהיו במרחב ויפריעו. וכשזה משתנה בספרי בתי הדין של מעלה, כי זה בא מהבורא, אין לאף אחד רשות, זכות או סמכות לעשות משהו אחר חוץ ממה שכתוב. ואז זה מיד מתפנה במהירות רבה, ותהליך הטיפול מתקדם מהר ובקלות עבור המטופל ועבור המטפל. אז כדי להסיר מהנשמה ומהאדם את המצב של דיכאון, אני רוצה לתת לכם הצעה לדרך של טיפול וזימון של כוחות, גם בשביל לחזק את עצמכם כללית, אבל גם כדי לפנות דפוסים של דיכאון מכל מיני סוגים. אז דבר ראשון זה זימון מהבורא של רוח אור החיים של הבורא.
ואנחנו אומרים כך, אני ושמכם מבקש לרפא את מצב הדיכאון בו אני נמצא. אני מבקש מהנשמה והבורא לזמן את רוח אור החיים של הבורא. רוח אור הקודש, תמצית אור החיים של הבורא וחרב הבורא להסרה של כל המזיקים ותיקון של כל הפציעות בכל רובדי הנשמה שלי. ואז אנחנו מבקשים קודים אלוהיים, אני מבקש את קוד החיים של הבורא, קוד הריפוי האלוהי, קוד השלמות, קוד הגאולה. ואז אחרי שאנחנו מזמנים את הקודים האלה שהם מאוד מאוד חזקים לריפוי, אנחנו אומרים את ברכת השחר, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר חבלי שינה מעיניי ותנומה מאפאפיי. והברכה הזו אפשר להגיד אותה יותר מפעם אחת, אני לא רואה בזה ברכה לבטלה, כי זה אמירה של ריפוי להבדיל מברכה שאני כבר לא ישן את שנת הלילה שלי. זו בקשה להוצאת מזיקים יוצרי דיכאון. ואפשר להגיד את זה יותר מפעם אחת, בהתכוונות לריפוי של מצבי דיכאון. ואז אנחנו אומרים, אני מבקש להסיר את כל תודעות הייאוש והמוות וישויות המוות מכל הסוגים, ולהחזיר לנשמה שלי את כל כוחות החיים, משמעות החיים, רצון לחיים ושמחת החיים עכשיו. ואתם פותחים את הלב לקבל את התדרים והאנרגיות האלה ואת הקודים ואת יסודות הבריאה לתוככם, לתוך הגוף ולתוך הנשמה. אתם יכולים לנשום נשימה עמוקה ולאפשר לכל כוחות החיים וכל הקודים להיכנס לתוככם ולעשות את הריפוי. דיכאון זה לא גזרה שאי אפשר להתמודד איתה. ניתן לעזור ולשפר וגם לרפא את המצב. כשעושים שיקום של המערכת האנרגטית האנושית, יכולת ריפוי מתגברת מאוד בלפחות 80% אם מוסיפים את זה לרפואה קונבנציונלית. כי זה מרפא את המערך הרוחני נושא התכנים האלה. כמובן שזה לא במקום תרופות, זה בנוסף. זה עוזר לגוף לאזן את עצמו מבחינה ביוכימית, ואז בהדרגה, בתיאום רפואי, כשיש שיפור אפשר לראות איך יורדים מהמערך התרופתי. אז אני מזמינה אתכם ללמוד איך להפעיל את כל הכוחות האלה שמניתי לכם לקידוד לידיים, לשימוש יומיומי עבור עצמכם. וזה נמצא בקורס אינטרנטי שקוראים לו 5 מתנות לחיים, בו אני מסבירה ומקודדת איתכם את הכוחות האלה עבור היגיינה רוחנית והטענה רוחנית יומיומית, וגם הגנות רוחניות כדי לשמור על מרחב רוחני יותר נקי ועל שלמות הנשמה. אז להיום נתתי לכם הרבה מאוד חומר למחשבה, גם על חרדות וגם על דיכאון. יש הרבה מאוד מה לעשות כדי לתרום ולשפר את המצבים האלה עם שיקום אנרגטי, ואפשר בהחלט ללמוד ולקבל כלים להפעלה עצמית לשיפור המצב בכל רגע נתון שאתם צריכים. אני שמחה שהקשבתם,
יש לכם כוח גם בשעות ערב מאוחרות אלו להקשיב לי. ואני מאחלת לכולם בריאות שלמה, חזרה לחיים טובים, מלאים, עם שמחה ומשמעות ומימוש עצמי. ואני מאחלת לכולנו מאסטריות ב-11/11 והתגברות על כל הקשיים והחלמה שלמה לכל אלה שזקוקים לה. ואני אשמח לראות אתכם בהרצאות הבאות ולהמשיך ולהרחיב את הידע ולתת לכם כלים כדי לשפר את חייכם. להתראות. ביי ביי.